אני יהודייה, באתי מארצות ערב. מאין? מסוריה. איפה בסוריה? בלדייה. לדייה. כן, אבל זה גם חמש לי, אני לא יודעת איך להגיד לך. זה גם חמש לי וגם לדייה. מחוברות? שם זה מערבולת. אוקיי. הלוואי שיהיה להם מערבולת בראש ויעזבו אותנו. תגידי, באיזה שנה נולדת? וואי. את השנים שלי אל תשאל, אני אגיד לך, יש לי מערבולת בגיל. אני אגיד לך למה. אנחנו 6 בנות, אבל אחד התחתנה שמה, אנחנו 5 הגענו לכאן. כשבאנו לכאן ובאו בחורים לבקש את הבנות, אבא שלי התלהב לזה. בת 12 עשה אותה בת 17. בת 17 עשה אותה בת 20. אני אומרת את האמת. בת כמה עשה אותך? הוא איזה 6-7 שנים יש לי בגיל. אני, לפי הגיל של אבא שלי, זה אני 33. ילידת 33? כן, ככה. ובאמת? ובאמת, פחות 7 שנים, אמא שלי אומרת. אז 40? משהו כזה. כן. ילידת 40. זה אומר שאת עכשיו בת 83 בערך. כן, משהו כזה. לא יודעים בדיוק, יש לך יום. מתי את עושה יום הולדת? אני לקחתי לי יום, אמרו לי תבחרי לך יום, את לא יודעת איזה תאריך יש לך. בחרתי 10 למרץ. למה? אני אוהבת את החודש הזה. את אוהבת את חודש מרץ? אני מאוד אוהבת אותו. למה? אני לא יודעת, אולי בגלל שחודש שלישי, אני לא יודעת. תספרי לנו מי זה אבא? איך קראו לאבא? אבא שלי קראו לו מרדכי ברקת. כן. שמאיפה הוא? הוא מזמיר. מאזמיר? כן. הם בכלל גירושי ספרד. אז הגיעו, אני לא יודעת איך, וגדל. הוא נולד באזמיר? הוא נולד בזמיר. ואבא שלו? והסבא שלו? לא, זה אני לא יודעת. אני חושבת בספרד או באיזה מקום. אבל הוא גם שירת 3 שנים צבא. מצאו אותו בסוריה, נשוי ויש לו 2 בנות. לקחו אותו 3 שנים לצבא. שם אין יהודי, אין ערבי, אין זה. אתה חייב לשרת. שירת צבא. צבא טורקית. איזה שנה נולד, מתי הוא נולד, אבא? אני באמת לא יודעת. לא יודעת. ואימא, מה את יכולה לספר לנו על לא, אימא היא ילידת נסייבין. זה עיר בין סוריה גם לטורקיה, אבל היא יותר טורקית. הם מדברים טורקית יותר מה שהיה ערבית. זה קרוב לגבול הטורקי. כן. ואיך הם נפגשו? היא הייתה בת 12 ביתומה, אין לה אימא, אין לה אבא. למה יתומה? מה היא אמרה? מה היא סיפרה לך? למה אין לה אימא? אבא שלה, היא לא מכירה אותו. הייתה ילדה תינוקת, ואת אימא שלה היא הייתה אולי בת 3, נפטרה אימא שלה. ויש לה אחים, אחיות? אחיות היה לה, והאחים שלה היו פה בארץ. והיא בת 3? וגידלו אותה, שהגיעה לגיל 13, חתנו אותה. שמה מחתנים מהר. גם אני התחתנתי מהר. רגע, תכף נשמע, אבל באיזה עיר היא הייתה? נסייבין. נסייבין, ושם היא גדלה כיתומה? יתומה, כן. ואיך הביאו אותה לאבא? איך הביאו אותה לאבא? אבא גדל איזה בן 17, שם תקף. אמרו שזו... באזמיר עדיין או בנסייבין, הוא היה בצבא, כן. הצבא הטורקית, אז הוא ראה את הילדה הזאת על חוף הנהר שם, מלאו קדים של מים. ושאל אותה, מי את? את יהודייה? למה את לא לובשת לבן? כי כל היהודים לובשים לבן. היא אמרה, אין לי אמא, אין לי אבא. אז איפה היא הייתה? איפה היא הסתובבה? היא הסתובבה בין 2 אחיות. אז אחות אחת באה לארץ, ואחות אחת נשארה שמה. כן. אז גם כן נפל בן דוד שלי שנפל בטורקיה, בצבא שמה. רגע, אבל אני עדיין רוצה להבין איך אבא ואמא הכירו. אז הוא ראה אותה. כן. ולמי הוא הלך לדבר? הוא אמר לה, איפה את גרה? היא אמרה, אין לי בית.
אני אצל דודה שלי, אז הוא אמר לה, בואי תראי לי דודה שלך. והלך ודבר עם דודה שלה. אז היא אמרה לו, ילד בא לבקש בחורה, אני עוד לא ראיתי דבר כזה. איך זה יכול להיות? ואמא סיפרה לך? כן, הכל היא סיפרה. אוקיי. כן, ואמרה לו, כן, אני גרה פה, זה אימא שלי. ואז הם התחתנו כן, שמה? התחתנו שמה. בעיר שלו, באזמיר. לא, אלא? בנצבין, בנצבין. כן. ושם כמה זמן הם היו? הרבה זמן. הרבה זמן. מה נולדו להם? נולד להם עוד 3-4 בנות. שמה? כן. אני החמישית בבית. ושם הייתה קהילה יהודית? בטח, אוי ואבוי. איזה מערת רבי יהודה, זה משהו עולמי, באים מכל העולם שם, בשביל הנביא הזה. כן, הרבה יהודים. מה זה, רבי יהודה הנשיא? והדת הוא חזק שם. כן. אז הם היו שמרו מסורת? כן, מאוד. גם אימא שלך? כולם, מה זה אמא שלי, אבא שלי? הם בית מאוד דתי. מתי הם עברו ללדיה? אמא שלי עברה ללדיה, היא הייתה, אני חושבת, בהיריון איתי. ואבא? וגם אבא. הוא היה בצבא או ש... לא, הוא כבר השתחרר מהצבא, נולדו לפניי. אז הם נולדו שם, בעיר הקודמת? כן. במה הם עסקו? מה אבא עבר? הוא היה סוחר. כמה שהם יתומים ולא היה להם אימא ואבא, אבל הם עמדו על הרגליים כמו שצריך. לאבא גם לא היו הורים? כן, לאבא לא היה בכלל הורים. הוא לא מכיר את ההורים שלו. למה? אח שלו גידל אותו. איפה, מה קרה להורים? אבא שלו נפטר. שהוא היה קטן. כן. ואימא? ואימא בכלל הוא לא מכיר אותה. אומרים שבלידה היא הלכה. אז בעצם שניהם היו בלי הורים. כן. גידלו אחד את השני. נכון. ואז למה הם עברו ללדיה? עברו לסוריה. מטורקיה לסוריה. כן, לסוריה. למה? תראה, היהודי קשה לו להיות בטורקיה אז. למה? ככה סיפרו, אני לא יודעת, מאוד קשה. וכשהוא מתפתח, היהודי מסוכן, גם אולי כי בסוריה. היה מלחמת העולם? כנראה זה היה במלחמת העולם. והוא קנה אדמות, והתחיל להתפשט, וקנה כבשים, והתחיל לנסוע, דיבר טורקית, דיבר לדינו. אבא שלך? כן, דיבר כמה שפות. בספרדית דיבר, זהו, לדינו. ואת נולדת בלדיה, את החמישית, הבת החמישית. כן. מה את זוכרת מלדיה? מה זה? אני זוכרת הכל. מה זה המקום הזה? אני זוכרת שהיו לוקחים אותי האחיות שלי לנהר, ממלאים מים, קדים ובאים. אז ככה, היהודים גרים למעלה, בכלל הדרוזים לבד והערבים לבד, שם זה מחולק. כל דת יש לה את החלקה שלו. אז היהודים למעלה. והיהודים היו תמיד למעלה. באיזה יופי של בתים, איזה יופי של עיר. מה, קהילה מיוחדת כזאת? קהילה מיוחדת. וכל הזמן גונבים היהודים ומביאים אותם לארץ. מי, הסוכנות כן. אותו? לא, זה אבא שלי היה שותף לזה. בשביל זה תפסו אותו. רגע, עוד לפני זה. את זוכרת את הרחוב שגדלת בו, את הבית שלך? היה רחובות, מה היה? היה שכונות. שכונה יהודית, שכונה ערבית. אבל איך זה נראה? בית מחמר? לא, בית זה מאבן שם, הכל אבנים. טורקיה בכלל אבנים. כן. ואיפה היה בית כנסת בשכונה? היה כמה בתי כנסת. היה הרבה דברים שם. את זוכרת קצת כן. מנהגים משם? אבא הולך לבית כנסת ביום שישי? אבא היה הולך לבית כנסת כשהוא היה בעיר, בבוקר וערב היה הולך. גם ביום חול? גם ביום חול. היה מה, הוא היה עם זקן? לא, בלי זקן. דוד שלו היה עם זקן, וכולם היו באים, לוקחים הברכה ממנו. למה? כי הוא היה משהו, כמו איזה נביא לבן היה. אני זוכרת אותו. מה הוא לבש? אתה יודע, הוא הקרוב של ברקת, שהיה בירושלים, ראש העיר. ניר ברקת. כן, אז יש איזו משפחה ביניהם. אוקיי. כן.
אז היה את הדודה עם... כן, היה דתי, והבית דתי, והיא דתייה, אשתו. מה אבא לבש? מה הוא היה לובש? אבא לבש תמיד לבן, למה היהודים צריכים להיות עם לבן. זה הסימן. מכנסיים או... תראה, אבא שלי לבש מכנסיים, כי הוא תמיד על הסוס היה. אז היה חייב במכנסיים. למה הוא היה על הסוס? כי הסוס, זה היה הרכב שלו. כי הוא הסתובב בין הכפרים? כן. והוא היה סוחר של... ולא היה קונה ושולח עם הבחורים שלו, עם הערבים. במה הוא היה סוחר? פרות, כבשים, גמלים, הכל היה פה. אז הוא היה עושה את הקנייה והעובדים... ושולח, כן. שולח. ערב שבת הוא היה חוזר הביתה או שלפני? ערב שבת תמיד בבית. אז תספרי לנו על ערב שבת. מתי אבא מגיע? אבא היה מגיע ביום חמישי בערב. את זוכרת שהוא היה מגיע? כן. מה זה היה? הייתה שמחה גדולה. למה? כי זה אבא. מה המיוחד באבא? הוא היה טוב, אף פעם הוא לא הרביץ. הכל הוא הביא לנו. אפילו שהיינו בנות. חיכית לו בימי חמישי? כן. הוא היה מגיע מה, לקראת הערב? היה מביא, נגיד, קמיון. קמיון זה משאית פה. אז היה מביא קמיון ביצים, קמיון אפרוחים, קמיון... היה מביא סחורה בלי סוף. גם אמא שלי הייתה סוחרת. אבל אמא שלי רק בטורקיה עשתה את זה. לא עשתה את זה במקום אחר, כי היא אישה. שם כבר היא עבדה והיא גם גידלה את הבנות. כן, גידלה את הבנות. ואתם, הבנות האחיות? ואחד גידל את השנייה. האחיות שלך יותר גדולות? כן. בהרבה או בקצת? תראה, אני החמישית שמה, והגדולות מתחתנות, ואחר כך מגיעים לקטנות. אני התחתנתי, הייתי בת 14 וחצי. הגדולות כשאת נולדת הלכו לבית ספר? אנחנו הלכנו לבית ספר שנה אחת, אבל לא פחות. ותפסו את אבא שלי בתור ציוני. רגע, אז עוד לפני שאנחנו מגיעים שתפסו אותו, אני רוצה קצת לנסות לראות אם את יכולה לספר על ראש השנה בסוריה. שמה זה משהו. מה את זוכרת? ראש השנה זה 3 חגים ביחד. למה? ושם זה לא בעיה לקנות כבש, יש לך בחצר, רק תיקח, בחינם תיקח. ואז מי שוחט? מה? מי היה השוחט? מי היה שוחט? היה לנו שוחט, היה לו בת אחד יחידה. איך קראו לו, את זוכרת? רחל. לא, איך קראו לשוחט עצמו? אבא שלו. מעלם. ככה היו קראו לו. הוא היה שוחט של כל היהודים? כן. והיית באה אליו? והוא היה גם עשה קידוש לאחותי גם. כן. והיה מוהל גם? היה הכל הוא היה. הוא עשה את כל ה... כן. ואשתו בטבילה, היא הייתה עובדת. בלנית קוראים לזה. כן. היה מקווה? בטח. הייתה אחת גדולה, אני זוכרת. מה זה אומר? זה כבוד גדול ליהודים. מאוד. בתוך הבית כנסת היה טבילה. היה שם מקווה ליד הבית כן. כנסת? מי היו הולכים? הגברים היו הולכים לפני... הגברים לבד. חצר לבד, הכל לבד, והנשים היו לבד. אני אספר לך משהו. אצלנו הבחורות מאוד מפחדים עליהם שלא יחטפו אותם הערבים. כן. אז היו לובשים לבן, ובאים כל הבחורים, עוזרים להם, ומביאים סוסים, הם על הסוסים, כאן נשק שלהם, וככה הולכים בחורים מפה, והם באמצע, ופה בחורים, ומורידים אותם לנהר שהתעבררו, זה. היו יורדים איתם, זה, משאירים אותם איזה שעתיים, סופחים מים אחד על השני, הכל היו עושים. אחר כך היה מרים מטפחת מישהו מהם, מביאים אותם כל אחד הביתה. ככה מפחדים על הבחורות שם. ואין בלי לבן, אין, אפילו קטנות, לא, הם מלבישים אותם לבן. כולם לובשות לבן, וזה הסימן לזהות שהם יהודים, כן. התחלנו להגיד על ערב שבת. כן. וגם ראש השנה שאלתי, אבל... כן. מה את זוכרת מהשולחן? אמא הייתה מכינה את השבת? כולנו, גם האחיות שלי היו עוזרים לה. מה עושים? היה בא שוחט או כבש או פרה או עיזה או משהו. כל שבוע?
כל שבוע, אם אתה רוצה תבוא תיקח בחינם, רק תיקח. היה המון בחצר, המון. היו יולדים בבוקר, קמים רואים כאלה קטנים. ואז מכינים את זה על מה בישלו? על הגחלים. שזה היה כל השבת כן. עובד? יש לנו חטב, אתה יודע מה זה? לא. יש בחורים שקונים, שמביאים עצים ומוכרים לנו. בחדרים שלנו, זה חדרים ענקיים, בחצר ענק, אז היה זופה. פה קוראים לזה מה שבונים ושורפים את הגחלים למטה והאש יוצא למעלה. איך אתם קוראים לזה? השינה כזה. לא, אתם קוראים לזה אח. אח, אוקיי. כן. אנחנו קוראים לזה זופה. אוקיי. זופה זה באיזה שפה? טורקית. דיברתם טורקית בבית? דיברנו טורקית, אבל אני הלך לי השפה, אני לא יודעת איך נעלמה לי, אין עם מי לדבר. אז הייתם מבשלים את הגדי או את הכבש על הזופה? הכל על הגחלים. גם חמין לשבת? כן. היה לה חדר מיוחד לחמין, כי שם הרבה אורחים יש. אתה לא יכול לדעת, יבואו מטורקיה, מעיראק, מאיזה מקום. אז ביום שישי בערב תמיד היו עוד אורחים? כן, היה חדר גדול לאורחים. כמה אנשים יכולים לשבת במקום? 12 אפילו. ויש מנעל באמצע, והעבד היה עוזר להם להרתיח קפה. היה עובד ערבי שעובד איתו בשבת ועוזר להכין את ה... כן. את זוכרת אותו? יימח שמם. למה? למה? כשתפסו את אבא שלי בתור ציוני, הם היו בבית כנסת, לקחו אותם. ולקחו לנו את כל הרכוש. את כל הרכוש לקחו, זרקו אותנו מהבתים. ואמא שלי, אני עמדתי על ידה. באיזה שנה עליתם? בשנת 42 כבר היינו פה. אז רגע, אז לפני זה מתי לקחו לכם את הרכוש? בשנת 41, ככה. והתגלגלנו כמו שצריך. את הערבים שעבדו אצלנו עם פרות עם הזה, הם לקחו את הרכוש. העובדים של אבא, שהיו כמו בני בית אצלכם. והם לקחו את הרכוש. אמא שלי הייתה עומדת על ידי, לקחו לה שתי העגילים, ודם התחיל לזול. אני לא אשכח את זה. אבל תנסי לספר לי מה היה היום קודם, בעצם ממה זה התחיל? שאבא היה ציוני. והוא עסק לקחו אותו לבית סוהר, לא ידענו לאן. אבל מה הוא עסק בתור ציוני? אני לא יודעת, עד היום אני לא יודעת, הוא לא רצה לספר. אני לא יודעת מה הוא עשה. את אומרת שהוא עזר לאנשים לעלות לארץ? כן, הם עזרו כל המשפחה שלו שיעלו לארץ. הם היה בית כזה שהיה בא מישהו רוצה לעלות לארץ, היו מחביאים אותו. אצלכם בבית? גם אצלנו, גם אצל דודים שלי, גם אצל כולם. מה זה דודים? אח של אבא? אח אחד, ואחות אחד הייתה בירושלים. אוקיי. אז הם היו מחביאים יהודים? כן, שהם הולכים שיבואו לזה, וזה היה נורא מסוכן. כי מה? כי ערבי ידע שיהודי ציוני הוא נגד הממשלה. כן. הרביצו לו, זרקו אותו במים קרים, אחר כך במים חמים. וכך התנפח. מי זה? אבא שלי. שמה? שמה, כן. כל אלה שתפסו אותם ציונים, הם הרביצו להם, הרגו אותם במקום. ואת אומרת שמה, הם היו בבית כנסת שבאו לקחת אותם? כן. את זוכרת את זה? כן. ואמא שלי הרגה את עצמה. מה זה אומר? שמה אז? כשלקחו אותו? כן. אני זוכרת שהרביצו לו פה כמה פעמים ולקחו אותו. ואז מה היא עשתה? אז היא התחילה לצחוק, הרגה את עצמה. איך היא הרגה את עצמה? הרביצה לעצמה, והאחיות שלי בכו. ואת היית בת כמה? אולי בת 6. אז את זוכרת את התמונה הזאת. אני לא יודעת אם הייתי בת 6. אני אומרת לך שהוא עשה הרבה דברים בשביל שיחתן את הבנות מהר, שלא ייקחו אותם.
אני התחתנתי מאוד צעירה. שמה או כאן? כאן, בישראל. הלך ל... אבא היה בבית סוהר. אבא היה בבית סוהר, כן. ואמא? אמא פרנסת הבית, אמא עבדה... מתי הרביצה לעצמה? מתי מה? זאת אומרת שהיא הרגה את עצמה. לקחו אותו, ואחר כך גילו שיש יהודים על הפסי רכבת. אז אמא שלי ידעה שזה אבא שלי שמה ביניהם. הלכה, היא ואח שלו, והביאו אותו. אבל שמה אסור לרופא לרפות יהודי. היו מביאים אותו בחצות לילה. כולנו היו יושנים, לוקחים אותנו לחדר השני, והוא היה מרפא אותו. היה שבור משתי הרגליים. ואז? חיכינו עד שהוא יתחזק קצת, ובאנו לחלב. אמא הייתה איתכם? אמא הייתה איתנו. אז היא לא הרגה את עצמה, רק הרביצה לעצמה. הרביצה לעצמה, בסדר. כן. הבנתי, חשבתי. לא, אני לא ידעתי איך להסביר את זה. לא, הסברת מצוין. כן. אחרי זה היא בסדר. היא התחילה לעבוד עוד יותר. כמה זמן הוא היה במעצר? במעצר, אולי 9 חודשים. שלא ידעתם מה קורה איתו? לא ידענו. שם יש בית סוהר, אמא שלי סיפרה ש6 שעות אתה צריך לעלות. ב6 שעות צריך לרדת. אז ילדים לא לקחו בכלל. לבית סוהר, כן. הלכה לבקר אותו, כן. הלכה בשלמה כסף, בשלמה זהב, הורידה את כל הזהב של האחיות שלי, והלכה ביושב אחד, היא אומרת, הבטן שלו ככה, אני פחדתי רק ממנו, לא פחדתי ממשהו אחר. אז היא אמרה לו, אני תשחרר את מרדכי ברקת, אני אתן לך ככה. והוא ספר מה שהיא עושה, את הידיים. אז הוא אמר לה, בסדר, לכי תקחי אותו. בשל מה לא? כל הזהב של האחיות שלי הלך. לא נשאר לכם כלום? כלום. זרקו אותנו לרחוב ככה. אחר כך אספו לנו כסף, אנחנו וכל אלה שזה, ובאנו לחלב. נשארנו חצי שנה בחלב. מה זה באנו? איך הלכתם לחלב? גנבו אותנו הערבים. הגניבו אתכם? כן. בחמורים? איך הולכים? כן. הרוב הלכנו ברגל. כמה זמן זה? הרבה זמן, אבל אני זוכרת וכל הזמן הזה אבא נשאר מאמין באלוהים ורוצה לבוא? והכל, אוי ואבוי. בטח, אנחנו מאוד, אצלי הכל כשר, הכל זה, אצל הילדים שלי, אצל הבנות, כולם. אז הלכתם לחלב? הלכנו לחלב, נשארנו חצי שנה, אי אפשר לצאת. אחר כך אבא שלי מצא 2 משפחות שרוצים לברוח, ויש להם מישהו שיבריח אותם. לקחו אותנו לבית כנסת, שמו אותנו שם בבית כנסת. כל פעם מישהו אחר פותח את הדלת, זורק לנו ילד, או שיש 2 בנות, או שזה, פה כתוב מי הוא והמשפחה שלו. והילד בוכה, והאמא עוזבת אותו והולכת. אז אמא שלי וכל האלה, האנשים היו מרגיעים אותם, את הילדים. שהגיע לארץ ישראל? כן, הבאנו הרבה לישראל, הרבה. וגם משפחות זרקו לנו בתוך הבית כנסת, הרבה. ואז איך אתם... אז באנו ברגל. באנו ברגל מחלב? מחלב לקיבוץ חניתה. באנו, 3 ימים, 3 לילות הלכנו. בילד שבוכה זורקים אותו בוואדי. אז בחורים משלנו היו מתגנבים והולכים מביאים את התינוק, או התינוקת. מי זה ערבים זורקים בוואדי? זורקים לוואדי, גם אחותי זרקו לוואדי. היא יותר גדולה ממני, שמחה קראו לה. למה? כי הייתה קטנה ובכתה? היא בכתה, ואני לא יודעת למה היא בכתה. וזהו. בלי אוכל, היינו יושנים במערות, בא כלב, בא איזה חיה, באיזה... שם ישנו, הרבה לילות. אבל הגעתם כולכם ביחד? כולנו במערות, והוא יודע, הערבי הזה יודע איפה לחלק את האנשים. ואחר כך הביא אותנו לקיבוץ חניתה. לא נתנו לו להיכנס, אפילו בדלת, אני זוכרת, זרקו אותו. את הערבי? את הערבי ואת הילדים שהיו איתנו, תקף לקחו. ואנחנו נשארנו עם האמהות שלנו, עם האבות. אז הגעתם... הגענו לביירות.
מביירות באנו לקיבוץ חניתה. ובחניתה מה? זהו, נשארנו 3 ימים, אחר כך באו אמרו שזה סוכנות. אני עד עכשיו זוכרת את המילה, מה זה סוכנות. ולקחו אותנו בקמיון גדול וסגרו את הקמיון. הילדים בכו מהפחד, מהחושך, והגענו לאיזה מקום, אני לא יודעת איפה זה היה. וזהו. פחדו לתפוס אותנו, למה הבריטים היו פה. אז פחדו. שאתם לא חוקיים. כן, אחר כך עצרו את אבא שלי בצמח, וחשבנו שהחזירו אותו לסוריה. נשארנו 2 ככה לבד, ואמא שלי... איפה הייתם? אמא שלי עבדה לחפש לאנשים. איפה גרתם ב2? אז זהו, היא הלכה למשפחה שלה, אתה יודע איפה זה מושב אלרועי? אלרועי? כן, על יד טבעון יש מושב, קוראים לה אלרועי. אז כל המשפחה שלה היו שם. הלכה, היא ביקשה מהם כסף, שיזכירו לנו בית לשנה. בינתיים היא עבדה, אחותי עבדה במשק בית. אז זה המצב. ואתם הייתם שם, במושב? היינו במושב שנה. לא יותר משנה. אחר כך אמא שלי אמרה, אי אפשר. זה הנסיעות עולה לי הרבה לבנות. אני לא יכולה. ובינתיים שחררו את אבא? כן, בינתיים ביום שישי אחד פתאום הוא בא הביתה. כן, חיתן אותנו מוקדם. מה, שם בארץ? בארץ. עם מי הוא חיתן אותנו? אני חיתן את אחותי, אחד הייתה נשואה שמה, והיא באה עם בעלה קודם. אחר כך אנחנו נשארנו 5, כן. הגדולה כבר הייתה פה? כן, הגדולה הייתה פה. כן. מה קרה? אין לנו כל הזמן. ואחותי השנייה, חיתנו אותה לבן דודה שלי. פה בארץ. כן, הוא היה קצין בצבא הבריטית. הוא בא לאבא שלי, אמר לו, אם לא תתן לי את אסתר, אני מחזיר אותך לסוריה. זה רעד. אמר, עכשיו תתחתן, היום תתחתן. ואסתר רצתה? רצתה, לא רצתה, אין ברירה. לא שואלים. לא שואלים. כן. חיתנו אותה. כשבאנו לחיפה, עכשיו תראה, כשהוא היה בצבא הטורקית, הוא הכיר אחד בשם שבתאי לוי. בשבתאי לוי היה טורקי אסלי, גם ההורים שלו. אז אמר לו, אתה יודע, אני נוסע לישראל, אתה רוצה לבוא איתי? הוא אמר, אני נשוי ויש לי 2 בנות, אני לא יכול. אז הוא אמר, אם תבוא לישראל, תשאל מי זה שבתאי לוי. כשבא לישראל, הוא ראה ששבתאי לוי הוא ראש העיר של חיפה. אז הוא הלך אצלו, אמר לו, תסדר לי עבודה, עשה לי טובה, יש לי ילדים וזה. אמר, אני אתן לך עבודה. נתן לו ברחוב הנזירות, לטטות לרחוב הנזירות. זה עבודה ששבתאי לוי. נתן. זהו. כמה זמן הוא עשה את זה? הוא עשה את זה עד שהוא נפטר, הוא נפטר בן 53, משהו, כן. זה מה שהוא עשה עד ש... כן, כל הבלגן הזה, ונפטר צעיר. אז אמא שלי אומרת... את אומרת מתי הוא חיתן? כל מי שבא בתוך חודשיים חיתן 2. עם מי התחתן? עם עלייה מתימן באה, והבחורים רצו בחורות יהודיות. אז באו כמו אבא שלי, שיש לו הרבה בנות וזה, אז הוא אמר, אבא שלי, יש לי כמה בנות, בואו תקחו. נתן 2, לא 1. לבעלך? לא. לא, אני אחרי שנה וחצי התחתנתי. אז הוא נתן 2 אחיות שלה? כן, התחתנו, אז נשארנו אני והקטנה, מאזן. פה בחיפה? בחיפה. כן. וכשבא בעלי לחתן אותי, אבא שלי לא רצה. הוא לא עבד. הוא היה בן יחיד לאמא, דוד. דוד מזרחי. כן. מאיפה הוא בא? גם משם. מתימן? לא, מסוריה. אוקיי. מהעיר כן. שלכם? מהעיר שלנו, אבל אני לא הכרתי אותו, אני לא ידעתי מי הם. הוא ידע לך? הם גם דיברו קורדית, לא דיברו טורקית. דיברו ערבית וקורדית. ואת היית בת כמה? אני הייתי אז בת 14.5, אחרי 3 חודשים אבא שלי אמר, מחר את מתחתנת. אמרתי, אני לא רוצה, אני מפחדת. הוא אמר, לא, אל תפחדי, אני פה. וחיתן אותי.
ואיך זה היה? אני לא יודעת איך היה, אני לא ידעתי מה זה גבר, לא ידעתי, שבא לדבר איתי, אני צעקתי ופחדתי. אני לא ידעתי מה זה. אז מה, פתאום את בבית אחר? כן, אחר כך אמא שלי באה, הסבירה לי שזה חתונה. עשו חתונה? איזה חתונה? קילו בורגול נתנו לנו, היה צנע. נתנו לכל המשפחה עם אחותי, עם 10 ילדים שלה, קילו בורגול נתנו, מלא אבנים היה. זה היה המתנה שלנו. באיזה שנה התחתנתם? ב-53 אני התחתנתי. ומתי? כן. זה היה ערב חג שבועות. אבא עוד היה שהתחתנת? כן, הוא היה. אחר כך הוא הסכים לאבא שלי. בא אבא שלו ודוד שלו, דיברו איתו. בסדר אחרי זה? בסדר, כן. אבל היה ילד רע. מדוד? כן. למה? היה גבר מאוד יפה, בחור מאוד יפה, אבל הוא לא היה שלי. הוא לא היה שלי. כמה ילדים נולדו לכם? 6 ילדים וילדה אחת הלכה לי. אז יש לך 6 בנים ובת? היה לי 4 בנים ו2 בנות, אבל ילד אחד הלך לי פה בבניין הזה. הלך לי. הוא היה פה מושפז. למה לא היה טוב עם דוד? היה קלפן. אצל דודה שלו, הם גרו כולם ביחד. היה קלוב של משחק קלפים, ואני מבית דתי. במשפחה של אמא שלי היא משפחת עקיבא. ואבא שלי ממשפחת ברקת, זה אחד המשפחות הזה. אני הייתי מתביישת להיכנס לעשות להם תה, קפה לבחורים. אני פחדתי מהם. אין לנו דברים כאלה. ושנאו אותי בשביל זה. אף אחד לא רצה לדבר איתי. והוא גם? הוא לא התנגד? כן, הוא התנגד, למה אני לא מגישה להם, למה אני לא באה, לא יושבת על ידו וזה. אני לא רציתי. הייתי בורחת לאמא שלי כל הזמן. והילדים? הילדים הייתי לוקחת אותם. יום אחד לקחה לי ילד אחד חמתי, הלכתי והייתי לשוטר. הייתי בת 16.5. הלכתי וסיפרתי לשוטר מאיפה אני באתי, ואומר מספיק, בוא איתי. לקח את הילד ונתן לי אותו. והילד... הבן הגדול, הקטן? הבן הגדול, והוא היה רב סרן בצבא, בגולני, והיה צ'ף אינג'ינר באוניית עצים. ונשארת עם דוד כל השנה? כן, מה, יש גירושים? אצלנו אין גירושים. לא יודע, את אומרת. לא. אבל הצלחתם לשמור על הבית, על מנהגים. כן, צריכים לשמור גם על הכבוד שלי ושלו ושלה. שבת עשיתם? בטח, מה זה? אני מבית דתי. ודוד? ודוד גם כן גיירתי אותו איתי. אז עשית מה, מנהגים שלכם? כן, ואם לא, אז אמא שלי הייתה מביאה לי. כן. בטח, מה זה? אני יהודייה, מה? אני גאה שאני יהודייה. מתי אבא נפטר? אבא נפטר מזמן, בשנת 75, משהו כזה. בן כמה הוא היה, את אומרת? הוא היה צעיר. היה מאוד צעיר. האמא שלי אומרת שבגלל הרכוש הלך והבלגן שקרה, אז הוא אסף את... הוא התבייש לטאטא? כן. אז הוא הלך וירד? כן. כל הזמן הוא הרגיש לא טוב. ואמא? עד מתי? לא, אמא הייתה חזקה, אחר כך הלכה בבית יתומים, עשתה כביסות שמה. לא החסירה עלינו כלום. ומי שהתחתן קיבל נדוניה, קיבל הכל. כמה נכדים יש לך? הרבה. ונינים גם? נינים יש לי איזה 25. וכולם מכירים? ועכשיו 2-3 בהיריון. הנכדה שלי, בין הקטנות, אבא שלה חזר בתשובה. אז התחתנה עם הנין של בבא סאלי. וואי, איזה חתונה הייתה. אני לא אשכח. לא כמו שלך. הנכדה שלי. לא כמו החתונה שלך. לא בחתונה שלי, בטח. עכשיו התחתנה. לא, אני אומר, זה לא היה כמו החתונה שלך. איפה אני? תגידי, ציפורה. אם את צריכה עכשיו לקחת מסר אחד שאת רוצה להגיד לילדים, שחשוב לך להגיד להם. אני סיפרתי להם הכל, כל הזמן. משהו שחשוב לך להגיד להם, משפט אחד,
לחיים? מה חשוב? אז תראה, הבית ספר של הילדים ושל הנכדים רצו שאני אתן להם, איך זה קרה דבר כזה, והחזקנו מעמד ורצו לדעת איך זה. אמרתי, אולי זה כוח עליון, אולי זה אלוהים נתן לנו כוח, שנהיה בסדר. שמרנו על הדת.